אתחיל אולי מהאמצע לענות בעניין העיצומים ואחר כך נעבור להכרזות ולמיזוגים. לגבי העיצומים והציות לחוק, אז קודם כל אני רוצה להגיד שאני מסכימה עם מיכל בדבר אחד. אכיפה מנהלית שבסופו של דבר לא מקדמת את התחרות או לא מונעת פגיעה בתחרות, לא צריך לעשות אותה. והציות לחוק הוא לא בשם, הערך המוגן הוא לא הציות לחוק. כשאנחנו אוכפים או תיקי העיצומים שמנוהלים גם במקרים שבהם המקרה עצמו אין פגיעה משמעותית בתחרות או אין פגיעה בתחרות בכלל, אלא מקרים שבהם היינו נותנים פטורים אילו היו מגיעים אלינו קודם, או מיזוגים היינו נותנים אישור אילו היו מגיעים אלינו על פי הוראות החוק, הערך שאנחנו אוכפים בגינו הוא לא הציות. בסופו של דבר, זה מבנה ההסדרה בישראל ועומד מאחוריו רציונל. עומד מאחוריו רציונל שהשוק לא יעשה את הסלף-אססמנט הזה בעצמו. רשות ההגבלים העסקיים היא זו שעושה. משטר הפיקוח הוא משטר של פיקוח מראש. בטח כשאנחנו מסתכלים למשל על מיזוגים, אם המחוקק החליט שהוא לא רוצה שבדיעבד יבואו אליו אחרי שהנזק כבר נעשה, אלא להקדים תרופה למכה ולבדוק את המיזוג בעצמו ולתת אישור מראש, וכנ"ל זה מבנה ההסדרה בפטורים בחוק עכשיו, והכוונה היא שאנשים לא יטעו, אנשים יבואו לאישור מראש, כי כשיש טעות יכולה להיגמר באחת משני דרכים, או שהיא לא תפגע בתחרות, ואז לא נורא, יצא בפוקס, טעינו, לא הכרנו את החוק, לא באנו לרשות ההגבלים העסקיים, בתום לב, אבל לא פגענו בתחרות, לא קרה כלום. אבל אותה טעות יכולה לגרם, אותה טעות, אותו state of mind, אותו בן אדם שלא ידע ולא הכיר ולא בא, זה יכול להיגמר גם בפגיעה משמעותית בתחרות. ובמובן הזה, הציות לחוק והאכיפה וההרתעה וקידום, הזמן שלי לא יכול להיות שהוא עבר אם אני רק התחלתי. אני רק אומרת, לא, זה לא נגלה שנייה הראשונה הייתה. בכל מקרה, העיקרון פה... העיקרון פה הוא באמת, אנחנו כן רואים את זה כמונע פגיעה בתחרות. עכשיו, יש גם זה לא, אני לא חושבת שזה נכון לבדוק את הרשות עכשיו עם העיצומים לפי שלושת ההחלטות שיצאו. מטבע הדברים, תיקים שפוגעים בתחרות, לוקח יותר זמן לאבד אותם, יותר זמן, הם יוצאים יותר לאט, אם אנחנו נגיד את זה ככה לשוק. הסטיק, כמו נמל אשדוד, שנמצא עכשיו בשימוע, והעיצום בו הוא סיפור אחר לגמרי, מאשר תיק כמו בית מילאנו. אז מן הסתם, ההחלטה בבית מילאנו כבר בהחלטה וכבר אחרי הרער, גם שזה ניצחון טכני, וגם אם זה לא היה ניצחון טכני, זה כבר היה אחרי הרער. זה לא אותו פרק זמן שלוקח להפשיל לתיק כמו נמל אשדוד. ולכן אני חושבת שהרשות בוודאי ובוודאי לא מתמקדת בהפרות הלא פוגעניות של החוק או באיזה קידוש ערך הציות לחוק, אלא באמת משתמשת בכלי הזה לאכיפה של הפרות שקודם לכן, מכל מיני סיבות, בין אם הם היו לא מתאימים כי הם היו לא חמורים מספיק להליך הפלילי, בין אם מדובר במקרים של אכיפה נגד מונופולים שבאמת העבירה הפלילית היא עבירה שקשה מכיוון שיש את יסוד הכוונה. אני חושבת שאנחנו מתייחסים לעיצומים בדיוק למטרה שלשמה הם נועדו. וגם אני לא בדיוק יודעת מה הפתרון. האם מיזוגים שלא הוגש בגינם מודעת מיזוג לא צריך לעשות איתם כלום, זאת אומרת, כי הם לא פגעו בתחרות, כי בפוקס הטעות הזאת לא הביאה לפגיעה בתחרות. המשמעות הזו של לוותר על האכיפה המנהלית במקרים שבהם בדיעבד בסוף הסתבר שאין פגיעה בתחרות, אני תכף מסיימת, המשמעות היא שקולה בדיוק לשינוי החוק ולמעבר לסלף-אססמנט. זה המשמעות, כי אם אתה לא צריך, אין שום סנקציה אם משהו שלא פוגע בתחרות לא יגיע לרשות. אז אנחנו הפכנו את החוק לסלף-אססמנט. אפשר להרהר בדבר הזה, אפשר לחשוב על סלף-אססמנט בכל מיני כיוונים, אבל הדרך לעשות אותו הוא בהליך חקיקה מסודר או בהליך ברור וגלוי וידוע, ולא דרך מדיניות אכיפה. וכל עוד זאת מדיניות ההסדרה, זאת ההסדרה החוקית בישראל, אני חושבת שהאכיפה המנהלית צריכה בהכלל לכלול גם הפרות שבסופו של דבר לא פגעו בתחרות. עכשיו אני אגיד רק שתי מילים על ההכרזות.
זה, אני חושבת שכבר הרבה זמן ברשות לא הייתה, לא הייתה הכרזת מונופולין שהיא נטולת קונטקסט, שסתם לקחנו שוק והגדרנו אותו ככה בלי קשר לכלום כדי להוציא הכרזה. זה דברים שאני מסכימה עם מה שמיכל אמרה, אני חושבת שאפשר להרהר אחרי מה נכון לעשות עם ההכרזות. אני בהחלט חושבת שההכרזות האחרונות יכולות להראות קונטקסט מסוים, וזה לאו דווקא תוך כדי הפרה של ניצול מעמד לרעה, זה יכול להיות גם תוך כדי כניסה של מתחרה חדש לשוק. אני חושבת שההכרזות האחרונות הן בהחלט כאלה שהן קשורות לחיי המעשה. ו... עוד מילה אחת לגבי ההוראות, אני חושבת ש... לא לגבי הרולה, לגבי ההכרזות, אני חושבת שהדוגמה של נמל אשדוד למשל, שמדובר בדיוק כמו שמיכל אמרה, יש הפרה לפחות לשיטתנו כרגע לכאורה ובשלב של שימוע, כשיש הפרה ההכרזה היא נוספת להפרה ונוספת לעיצומים, ובעצם ההליך של הטיפול במקרה הוא כולל את ההכרזה, אבל ההכרזה היא לא מנותקת. רוצים שאני אסיים, אז אני אסיים בזה. כן.